בעיצומם של ששת ימי השלמה של חג השבועות, אז צריכים לקחת איתנו, איך חז"ל אומרים, ועשיינו השם אלוקנו את ברכת מועדיך לחיים, לשמחה ובשלום. אז חז"ל אומרים, ועשיינו, זה או מלשון נישואים, כן? או מלשון נישואים, להתחתן עם התורה, או מלשון מסע, מסע, זה צריך להיות המסע שלנו, או מלשון נסו, להתרומם. ועשיינו, הכוונה נתרומם מהחג. אז ממילא אנחנו רק לפני יומיים היינו בעיצומו של החג, וצריכים לקחת איתנו את המסע למהלך החיים. ועשיינו השם אלוקנו את ברכת מועדיך. אז באמת בואו נראה את הקשר לפרשת שבוע, ואז נוכל ללמוד את הרעיון הנפלא שיש בדבר. פרשת השבוע כתוב, נשאו את ראש בני גרשון גם הם, לבית אבותם, למשפחותם. שואלים המפרשים, למה התחיל עם נשאו את ראש בני גרשון? איפה קהת? אז בפשטות קהת נמצא שבוע שעבר. הוא ידבר השם אל משה ואל אהרון למור, נשאו את ראש בני קהת. ופה הוא אומר, נשאו את ראש בני גרשון גם הם. מה זה המילה גם הם? נשאו את ראש בני גרשון, מה זה גם הם? מה התוספת פה? והוא בכלל קשה. מדוע הפריד את קהת מגרשון? קהת בסוף פרשת במדבר, וגרשון נמצאים בתחילת פרשת נשאו. למה הם לא ביחד? ומה זה גם הם? ובכלל שאלה אחרת, הרי גרשון הוא הבן הבכור. ללוי היו שלושה בנים, גרשון, קהת ומררי. אז גרשון הוא הבכור. אז למה התחילו בקהת שבוע שעבר, ועכשיו רק עברו לגרשון? למה לא גרשון הוא הראשון? אומר מרן החידה נפלא. אומר מרן החידה, שהיות ומררי, היות וקהת, היה היסוד שלהם תורה, עבודת הקודש עליהם בכתף עיסאו, זה עבודה של התורה, הארון, הברית, הלוחות, אז היות והם עסקו בתורה, מי שעוסק בתורה הוא ראשון. זה היסוד של חג השבועות. כל החגים בשביל חג הפסח. כל החגים בשביל חג הפסח. זכר ליציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים. וחג הפסח, כל המטרה שלו זה בשביל לקבל את התורה. זאת אומרת, פלא פלאים. יוצא שכל החגים סביב חג השבועות. כך יוצא. זה ועשיינו. צריכים לדעת איך להתרומם מהחג הזה. איך ועשיינו, איך לקחת את החג הזה בקדר מסע לכל השנה כולה. במיוחד בששת ימי ההשלמה, ממש לשחזר את זה, לחזור על הדברים, כדי לקחת את זה כל השנה איתנו. ולכן, היות וקהת עסקו בתורה, לכן הם הראשונים. אבל כדי לא לפגוע בגרשון, כי גרשון הוא הבכור, אז גם אם אתה לא נותן לו את מה שמגיע לו, אבל אל תפגע בו. לכן מה עשו? נתנו לו את תחילת פרשה. שמו את קהת בסוף פרשה שעברה, אבל הוא ראשון, כי הוא עוסק בתורה, אבל מצד שני לא לפגוע באחר, בבכור, אז לכן שמו אותו בתחילת פרשה, פלא פלאים. בתחילת פרשה שמו אותו, נשאו את בני גרשון גם הם. אבל שלא לשכוח שהעיקר זה התורה, העיקר זה קהת, לכן אמר גם הם, מה זה גם הם? העיקר זה קהת. קהת זה העיקר. נשאו את בני גרשון גם הם, גם הם, כן? גם חרבונה זכור לטוב, גם הם. אבל הם לא העיקר. זה פלא פלאים. אז זאת אומרת, מי שעוסק בתורה הוא הראשון, וגם אם מכבדים את השאר, אבל לא לשכוח שהם בגדר גם הם. תפל לעיקר לזה שעוסק בתורה. שואל, אחידה, אז לכאורה, למה לא ניתן לגרשום? למה לא ניתן לגרשום לעסוק בתורה? הרי הוא הבכור. אז ניתן לו להרים את הלוחות, להרים את הארון הברית, שהוא היות והוא הבכור, שהוא יזכה, ואז ממילא הוא יהיה ראשון, ולא יהיה שום בעיה. למה אתה נותן את זה לקהת, ואתה מנסה לפצות את גרשון? תיתן לגרשון לעסוק בתורה. אומר מרן החידה, נפלא. אומר מרן החידה, שתורה לא עוברת בירושה. אין דבר כזה תורה שתעבור בירושה. אין דבר כזה ככה, יעקב, לוי,
גרשון, כן? לא? הוא הבכור? אז מה? זה לא תלוי בבכור. תורה זה מי שעוסק בתורה. תורה מונחת בקרן זווית. כל הרוצה לבוא ליטול, יבוא ויטול. כהונה עוברת בירושה. אם אבא כהן, הבן כהן. מלכות עוברת בירושה. לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. תורה לא עוברת בירושה. אין דבר כזה. כל העוסק בתורה יבוא ויטול. מי שעוסק, מי שעומל, יבוא ויטול. כן? הכתוב תורה ציווה לנו משה מורשה. משה מורשה מלשון ירושה. אז התורה בתור ירושה. לא. יש משנה באבות, אם למרת תורה, אינה ירושה לך. מה זה אינה ירושה לך? אבל אמרנו תורה ציווה לנו משה מורשה. זה לשון רבים, זה לשון יחיד. זה לעם ישראל בא בתור ירושה. עם ישראל זכה לקבל את התורה מדין ירושה של האבות הקדושים, זכויות של האבות הקדושים, ואנחנו הבנים שלהם, לכן זכינו לתורה. אבל כל אחד ואחד אינה ירושה לך, לשון יחיד. אבל תורה ציווה לנו, לנו משה מורשה. לכלל עם ישראל זה בגדר ירושה. אבל לכל אחד ואחד זה אם הוא עמל. אינה ירושה לך. מי שעמל בתורה זוכה. מי שלא עמל זה לא ירושה. אבא שלו יכול להיות גדול הדור. אם הוא לא עמל בתורה הוא לא יזכה לקבל את התורה. לכן כהת הם תרחו, הם עמלו, הם יהיו הראשונים. הם יהיו הראשונים, הם זוכים לקבל את התורה. איך יש גמרא בסנהדרין שאומרת, נפש עמל, גמרא בסנהדרין צדיק ת', נפש עמל, עמלה לו. מי שעמל בתורה, הוא עמל בשבילו. מעניין שרשי לא פירש כך. מאוד מעניין. רשי שמה בסנהדרין צדיק ת', לא פירש כי הפשט הפשוט. כי הפשט הפשוט, מה זה נפש עמל, עמלה לו? מי שעמל לתורה, הוא עמל לעצמו, הרווח נקי שלו, הוא לא עושה טובה למישהו. זה הפשט הפשוט, נפש עמל עמלה לו. רשי לא מפרש כך, פלא פלאים. רשי שמה אומר, כמו שהגמרא מסבירה, אבל רשי שמה תראו, תסתכלו בסנהדרין צדיק ת', אומרת הגמרא, נפש עמל עמלה לו, הכוונה היא מי שעמל לתורה, התורה תהיה עמלה בשבילו. אדם עמל לתורה, אבל יש לו בעיות פרנסה, יש לו בעיות של בריאות, יש לו בעיות של נכדים, יש לו בעיות בעבודה. נפש עמל, אם תהיה עמל בתורה, התורה עמלה בשבילו. עמלה לו, התורה תחזיר לו קונטרה, היא תעמול בשבילו בדברים האישיים שלו, בדברים הגשמיים שלו, כדי לפתור לו את הבעיה. זה פלא פלאים. זאת אומרת, התורה לא עוברת בירושה. מי שעמל בתורה הוא זכה, הוא יכול להיות הקטן שבכולם, כמו דוד המלך, הוא יכול להיות הקטן שבכולם, והוא יזכה לקבל את התורה. הוא יזכה לקבל, כי הוא עמל בתורה. לכן בני כהת, למרות שהם לא הראשונים, מונים אותם ראשונים, ואחר כך מונים את בני גרשון. זה רואים שמי שעמל בתורה, הוא זוכל. מעניין, יש גמרא בסנהדרין, אותו דף שהזכרתי עכשיו, אותו דף שהזכרתי בסנהדרין צדיק ת', אומרת הגמרא, מי נקרא אפיקורס? פלא פלאים. מי נקרא אפיקורס? אנחנו היינו אומרים, מי נקרא אפיקורס? זה מי שמקלל, מחרף, מגדף את התורה, את לומדיה. מי נקרא אפיקורס? אומרת הגמרא, אפיקורס זה מי שאומר, מי מענה לרבנן? מה מועילים לנו הרחמים? אין לו ערך של התורה. אין לו ערך של לימוד התורה. מי מענה לרבנן? מה עושים לנו רבנן? שמה הם לומדים תורה? שילכו לעבוד, שילכו להביא פרנסה, איך אומרים ברחוב, אוכלי לחם חינם. זה מה אם מענה לרבנן? מה נותנים לנו הרבנן שלומדים תורה, לומדים בישיבות? מה זה נותן לנו? מה זה מקדם את המדינה? ומה אם מענה? זה נקרא אפיקורס. זאת אומרת פלא פלאים, אדם יכול לשבת בישיבה, ללמוד תורה. הוא יושב שעה ללמוד תורה, אבל באמצע לימוד התורה, ככה בהפסקה, מתי שהחברותה שלו יצאה, לשתות, אז הוא מערער, אומר גם, מה נותן לי עכשיו אני לומד תורה? הייתי עכשיו הולך לעבוד, הייתי הולך עכשיו לעזור, עושה משהו. מה אני עכשיו יושב? אם הוא מערער מחשבה כזאת, הוא בגדר אפיקורס. זאת אומרת, הוא מסוגל לשבת עם הגמרא פתוחה, ויש לו דין של אפיקורס, שהוא לא מעריך את התורה. אפיקורס זה אחד שלא יודע להעריך את התורה. להעריך את קבלת התורה, שאדם קיבל את התורה. אתם יודעים, יש גמרא שאומרת, הגמרא ביומה אומרת, יקריי מפנינים. תשמעו, איזה וורט נפלא של רב חיים מבריסק. יקריי מפנינים. כל חפציך לא ישבו בה. פשט הפשוט. יקרה היא, מי זאת היא? התורה. מפנינים. מה זה מפנינים?
בפשטות, אני הייתי מסביר בפנינים, זה אבנים, טובות, מרגליות, יהלומים, כסף, זהב, פנינים. כי פשוטו, מה שהעולם קורא לזה, פנינים. ככה הייתי אומר, שהתורה יותר... הגמרא לא מפרשת כך. הגמרא אומרת, יקרה היא מפנינים, התורה יותר יקרה מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. פנינים, כתוב פעמיים נון. פנינים זה כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. פני, פנים זה פנינים. כך דורשת הגמרא. יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. זה פלא פלאים, ושימו לב, כהן גדול, מי זה כהן גדול? כהן גדול זה האדם הגדול. זה ביום הגדול, יום הכיפורים, הוא נכנס לקודש הקודשים. זה במקום הגדול, קודש הקודשים. זאת אומרת, האדם הגדול, ביום הגדול, במקום הגדול, שאנחנו מסתכלים עליו כמלאך השם צבאות, והגמרא אומרת, מי שלומד תורה, הוא יותר טוב מכהן גדול הזה. יקרה היא, מי שלא עוסק בתורה, יותר טוב מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. פלא פלאים זה גמרא. ולכן דורשת הגמרא, מכאן דרשינן, שתלמיד חכם ממזר, קודם לכהן גדול המארץ. מאיפה למדה את זה הגמרא? מהממרה שאמרתי קודם. הגמרא למדה שיקרה היא מפנינים, מי שלומד תורה יותר טוב מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. לכן תלמיד חכם, הוא ממזר, מסכן. אבל הוא תלמיד חכם, הוא יותר טוב מכהן גדול, עם כל המעלה שלו, אבל הוא עם הארץ. בבית שני היה מושג של כהן כהונה גדולה של המאה ארצות. כבר אמרנו, בבית ראשון היה 80 כהנים גדולים, בבית שני היה 300, כי שם היו מתים, קונים את הכהונה בכסף. אז ממילא תלמיד חכם, ממזר, קודם לכהן גדול עם הארץ. למה? יקרה היא מפנינים. זו הבנה פשוטה. בא רב חיים מבריסק ושואל, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בא רב חיים מבריסק ושואל, למה הגמרא בורחת? פנינים, הכוונה היא כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. שמה הגמרא בורחת? למה היא לא מסבירה כפשוטו? פנינים, מה זה פנינים? אבנים טובות ומרגליות. למה לא נסביר פשט פשוט פנינים? אבנים טובות ומרגליות. מה חסר להבנה הזאת? שהגמרא הולכת דורשת כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. אומר רב חיים, שלהשוות את התורה לכסף וזהב, לפנינים, לאבנים טובות ומרגליות, אין סל גדעתין. שלמה המלך חכם מכל אדם? מה הוא בא לחדש לי שהתורה יותר יקרה מכסף וזהב? זה פשיטה. מי צריך את החכם מכל אדם? כל ברנש יודע את זה. כל בן אדם יודע שכסף וזהב אדם משאיר פה בעולם הזה ולא לוקח כלום, והוא מאבד אותו, וזה לא מייקר אותו, וזה לא משבח אותו. זה שאדם יש לו ארנק מלא כסף, זה לא אומר מי הוא, זה הארנק שלו מלא כסף. אבל תורה זה אישיות של האדם, הוא לוקח את זה איתו לעולם הבא. אז כל ברנש יודע. מי צריך את שלמה המלך חכם מכל אדם שיגיד לי שהתורה יותר יקרה מכסף וזהב? זה פשיטה. לא צריך את שלמה המלך. אם שלמה המלך אמר יקרה היא מפנינים, כנראה שהוא התכוון למשהו יותר עמוק, משהו שאנחנו לא היינו מבינים לבד. הוא באמת כהן גדול, לא היינו מבינים לבד. היינו חושבים כהן גדול, זה האדם הגדול, ביום הגדול, במקום הגדול. אז יש לו מעלה. בא שלמה המלך ואומר, לא, יקרה היא מפנינים, מי שלומד תורה יותר טוב מכהן גדול. אז זה היה סל גדעתין שלו. בא שלמה המלך ואמר, כמה שמלן שכן, אבל כסף וזהב אפילו סל גדעתין אין. לא צריך את שלמה המלך שיגיד דברים פשוטים. זה רב חיים. שואל רב חיים, על הדבריו, שואל רב חיים, בונה עולמים, אבל דוד המלך דימה את התורה לכסף וזהב. דוד המלך דימה את התורה לכסף וזהב. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב החסף. אז מה דוד המלך אומר דברים פשוטים? פשיטה? אתה מגדל את שלמה ואתה מקטין את דוד? אז למה דוד המלך אמר טוב לי? הרי זה פשיטה. או משנה באבות שם, רבי יוסי בן קיסמא, אם תיתן לי כסף וזהב לא אגור, פשיטה. מה צריך את רבי יוסי בן קיסמא? פשיטה, לפי היסוד של רב חיים. ואני שואל עוד יותר עמוק. שלמה המלך בעצמו, הוא בעצמו אמר, אם תחפשנה ככסף וזהב, אם תחפשנה ככסף, אז תביא נראית השם. ככסף, אם תחפשנה ככסף וכמטמונים, אז תביא נראית השם. זאת אומרת, הלוואי שתחפש את התורה כמו כסף. אז אני לא מבין. קודם אמרנו, אין סל גדעתי לדמות את התורה לכסף. ושלמה המלך בעצמו דימה את התורה לכסף.
הוא בעצמו אמר, לא רק דמעה, אלא הלוואי שתדמה. אם תחפשנה ככסף וכמה תמונים, אז תבין יראת השם. זאת אומרת, הלוואי שתדמה את התורה לכסף. הפשט. איך זה מסתדר? אז מדמים את התורה לכסף או לא מדמים? שלמה המלך סותר את עצמו? התירוץ הוא מתוק מדבש. תלוי על מי אתה מדבר. על התורה עצמה כלפי עצמה, או על התורה עצמה כלפי הבני אדם. אתה מדבר על התורה כלפי הבן אדם, איך האדם צריך להסתכל על התורה? הלוואי שתדמה אותה לכסף. איך אנחנו רוטפים אחרי כסף? איך אנחנו קמים שעה קודם בשביל כסף? איך אנחנו ישנים שעה מאוחרת בשביל כסף? איך אנחנו נוסעים למקום רחוק בשביל כסף? הלוואי שנעשה את זה גם לתורה. הלוואי שנדמה את התורה. לכן שלמה המלך אמר, אם תחפשנה ככסף, תחפש את התורה כמו כסף, אז תבין יראת השם. אבל מה שהוא אמר יקרה היא מפנינים, שאין סלגה דעתין לדמות את התורה לכסף, זה מדברים על התורה כלפי עצמה, לא כלפי הבני אדם. יקרה היא, מה זה היא? היא כלפי עצמה, לא כלפי הבני אדם. וזה מדויק במילים. איך אמר דוד המלך? טוב לי תורת פיך, לי. מדברים על התורה כלפי האדם. או משנה של רבי יוסי בן קיסמא, אם תיתן לי כסף וזהב, שוב, על התורה כלפי האדם. או שלמה המלך, אם תחפשנה, מי יחפש אותה? האדם. האדם יחפש את התורה. אז שוב מדברים על האדם. כשמדברים על האדם, יש סלגה דעתין, ולא רק סלגה דעתין, יש גם מסקנה. כדאי לדמות את התורה לכסף. כי הלוואי שנדמה אותה לכסף. אבל כשמדברים על התורה עצמה כלפי עצמה, יקרה היא, היא מפנינים. היא לא כלפי האדם, לא כתוב כלפי האדם. היא כשלעצמה. היא כשלעצמה, אין סלגה דעתין לדמות לכסף. לכן שלמה, לכן הגמרא דורשת, ויקריים מפנינים, זה כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. אבל לא מדמים את זה לכסף, כי מדברים על התורה כלפי עצמה. זאת אומרת, התורה כלפי עצמה לא שווה לכסף וזהב. בשבילנו הלוואי שהיא תהיה שווה כמו כסף וזהב. פעם אמרנו, שאם תחפשנה ככסף וכמה תמונים, לכאורה קשה על שלמה המלך, אם תחפשנה ככסף, הרי יש דבר הרבה יותר טוב מכסף, הרבה יותר יקר מכסף, זהב. אז היה צריך לומר, אם תחפשנה כזהב, זהב הרבה יותר יקר מכסף. כסף מאבד את הערך, זהב לא מאבד את הערך. אז למה אמר, אם תחפשנה ככסף, אם תחפשנה כזהב? פה יש רעיון עמוק. אם תחפשנה ככסף, מי שיתבונן באותיות, מה ההבדל בין כסף לזהב באותיות? באלפה בטא, סדר האותיות של אלפה בטא. כסף זה כף סמך פה, זה הולך ועולה באלפה בטא. כף, אחר כך סמך, אחר כך פה. זה הולך ועולה באותיות, סדר האותיות. אבל זהב, זה הפוך, הולך ויורד. זין, היי, בית. זין, היי, בית, זה הולך ויורד. זין, אחר כך אי, אחר כך בית. אם תחפשנה ככסף, שלמה המלך מתכוון, שתחפש את התורה כמו כסף, כל הזמן לעלות, כל הזמן לשאוף. אל תסתפק במה שיש לך. 20 שנה אתה לומד תורה חצי שעה. למה? למה? אתה בעל בית, לומד תורה חצי שעה, למה? תתעלה קצת. אחרי שנה, שנתיים, תעלה לשעה. תעלה לי יותר. איך אומרים, יש את הפתגם המפורסם שאומרים, הון ועושר בביתו, וצדקתו עומדת לעד. אז פשט פשוט, כולם יודעים, כן? זה לשבח. אבל יש דרוש לגנאי. הון ועושר בביתו. אדם את ההון ועושר של הבית שלו תמיד משכלל. משכלל את המכונית, משכלל את הסלון, משכלל. תמיד הוא אוהב להתקדם, לא להישאר באותו ישן של פעם. תמיד הון ועושר בביתו, אבל צדקתו עומדת לעד. הצדקה תמיד עומדת אותו דבר. לפני 20 שנה נתן שקל, גם היום נותן שקל. הצדקה עומדת לעד. היא לא משתכללת, היא לא מתקדמת. לעצמו הוא יודע להתקדם. לאחרים, נשאר אותו דבר. זה הפוך מהפסוק, זה הפוך מהפסוק, מאשר שמנה לחמו. והוא ייתן מעדני מלך. אז דרך דרוש מסבירים שם, מאשר שמנה לחמו. לעצמו מספיק לו הלחם. שמנה לחמו. לחם מספיק לו. תראה אותו אוכל ארוחת בוקר, לחם עם מרגרינה, לחם עם ביצה, מספיק לו. זהו. שמנה לחמו. אבל והוא ייתן, כשמגיע האורח, אולי שיגיע האורח, תן לו רק לחם. תגיד לו, איך כתוב במשנה שם באבות? פת במלח תאכל, מים במשורה תשנה, ועל הארץ תישן. יבוא לך האורח, תגיד לו, תשמע, משנה באבות אומרת, פת במלח תאכל. מים במשורת שתי, אז קח רק פת במלח, קח מים, רק מים, אל תביא לו שתייה מתוקה. קח מים, משנה באבות. המשנה אומרת לו, אם אתה עושה כך, אשריך, אתה,
אתה לעצמך, לא לאורחים. לאורחים אוי ואבוי אם תעשה ככה, תגיד להם פת במלח, מים במסורה. מה פתאום? המתנה מיד אומר, אם אתה עושה ככה, אתה לעצמך, אבל לא לקבלת אורחים, קבלת אורחים הפוך, תן להם, תפתח להם כמו אברהם אבינו, לשונו, תפתח להם שולחן, סעודת שלמה המלך בשעתו, לאחרים תיתן בשפע, אבל לעצמך תסתפק במה שיש. לעצמך תסתפק, אותו דבר פה. אם תחפשנה, אני חוזר למה שאמרנו כי גלשנו, אם תחפשנה ככסף וכמטמונים, אף פעם אל תסתפק. אל תסתפק במה שיש לך בדברים רוחניים, כן? לא בדברים גשמיים. בדברים גשמיים, אדרבה. תסתפק במה שיש לך, כן? איך אומרים? יש בעלינו לשבח, אנחנו אומרים, בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. מה הפירוש? פשט, פשוט, כולם יודעים. דרך דרוש. הכוונה בשמיים, בדברים רוחניים, תסתכל מי למעלה ממך. בשמיים, שזה רוחני, ממעל, מי למעלה ממך, כדי שתקנה בו. בקינת סופרים תרבה, חוכמה, למה הוא לומד שלוש שעות, אני רק שעתיים? למה הוא מתפלל שלוש תפילות, אני רק שתי תפילות? למה הוא תמיד בדברים רוחניים, תסתכל מי למעלה ממך, כדי שתקנה בו, בקינת סופרים תרבה חוכמה, וגם אתה תשאף להגיע לדרגות שלו. בשמיים, ממעל, בדברים רוחניים, תסתכל מי למעלה ממך. אבל על הארץ, דברים גשמיים, מתחת, תסתכל מי למטה ממך. מי למטה ממך? לך יש מכונית 2017. יש מישהו מכונית 2015, תשמח. אם תסתכל על ההוא שיש לו מכונית 2018, אז אתה תאכל את הלב. למה לא יש 18 ולי לא? למה לא יש וילה של 4 חדרים ולי לא? אם אתה תסתכל בדברים גשמיים מלמעלה ממך, אז אתה רק תאכל את הלב. איזה הוא עשיר השמח בחלקו. אתה צריך להיות מאושר במה שיש לו, אבל רק בדברים גשמיים. בדברים גשמיים, אדם צריך להיות מאושר ושמח במה שיש לו. כן? אבל בדברים מוכנים, הפוך, תמיד תשאף. לכן בשמיים, ממעל, מלמעלה ממך. אבל על הארץ, דברים גשמיים, מתחת, מלמטה ממך. מלמטה ממך, ואז ממעלה. אז נחזור למה שאמרנו שוב, שאדם צריך אם תחפשנה ככסף. אם תחפשנה ככסף, פירושו, תמיד את התורה נחפשנה. תחפשנה את התורה ככסף, כף, סמך, פת, תמיד לשאוף למעלה, תמיד לשאוף יותר, ואז תבין יראת השם. אז, אבל אם כמו זהב, הפוך, תלך ותרד, תלך ותרד, אוי ואבוי, אתה לא תבין יראת השם, כי זה לאט לאט תלך וימחק. אתה צריך תמיד לשאוף ליותר, אם תחפשנה ככסף, אז תבין יראת השם. זאת אומרת, אדם צריך את ההתפעלות, ההתפעלות, הרי בחג השבועות התפעלנו. אמרתי שבוע שעבר באחד המקומות, חג השבועות התפענו, הרי למה לומדים תורה כל הלילה? אחד הטעמים, למה לומדים תורה כל הלילה? כי טיבנו צעצוע, כמו ילד קטן שמקבל צעצוע, הוא לא עוזב אותו בשעות הראשונות. אחר כך הוא נכנס לשגרה ועוזב אותו, אבל בשעות הראשונות הוא לא עוזב אותו. אנחנו קיבלנו את התורה בחג השבועות. כן, לולי תורתך שעשועי, התורה כמו שעשוע בשבילי. אז לכן כל הלילה עוסקים בתורה, עכשיו קיבלנו את התורה, עוסקים, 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 אבל אחר כך אדם נכנס לשגרה, נכנס להרגל, מצוות אנשים מלומדה, ההתפעלות שלא יורדת, וזה אסור לנו. ההתפעלות צריכה להישאר גבוהה, לכן אומרים, תורה ציווה לנו משה מורשה, תקרא מורשה אלא מאורסה. אנחנו מדמים את התורה לעצמנו בתור מאורס, כן? משה מורשה, מאורס. איך שמה כתוב? והרסתיך לי לעולם, בהפטרה של פרשת במדבר. והרסתיך לי לעולם. מי רוצה להיות מאורס לעולם? איזה בן אדם לא נורמלי? הרי כל בן אדם שמתארס רק בשביל להתחתן, הוא רוצה להיות כל החיים שלו מאורס? והרסתיך לי לעולם? מה הפירוש? תורה ציווה לנו משה מורשה, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. מלשון מאורס. למה אנחנו מדמים את התורה בשבילנו כמאורס? והרסתיך לי לעולם? התירוץ הוא נפלא, כי התירוץ הוא נפלא, כי מאורס יש לו את ההתפעלות, יש לו את התשוקה, יש לו את הציפיות ליום המיוחל. אז ממילא הוא מוותר, ממילא הוא לא אכפת לו, הוא מוותר, זה המאורס. אבל הנשוי, הוא נכנס לשגרה, הוא נכנס למצוות אנשים מלומדה, נכנס לשגרה, נכנס עם מצוות אנשים מלומדה, לכן והרסתיך לי לעולם. הירוסין, ההתפעלות שהיא תישאר לעולם, לכן מורשה, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. זה כמו דוד המלך, דוד המלך שאמר, אחת שאלתי מת השם אותה, בקש שבתי השם כל ימי חיי, ולחזות בנועם השם הוא לבקר בהיכלו. אז הוא אמר בהתחלה, שבתי בית השם כל ימי חיי, אז הוא לבקר.
אתה רוצה להיות שיפטי או רוצה לבקר? לפי דברינו לא קשה כלום. הוא רוצה להיות שיפטי כל הזמן, אבל באותה התפעלות של מבקר. אותו התפעלות של המבקר, כל הזמן משתוקק, כל הזמן מתפעל. את זה דוד המלך לא רוצה שההתפעלות שלו תלך. לכן אמר שיפטי בבית השם כל ימי חיי, אבל להיות בגדר מבקר. למעשה זה רמב"ן. תתפלו לשמוע, זה רמב"ן. רמב"ן בפרשת שבוע, פרשת נשא. נזיר. נזיר נקרא חוטא. למה נזיר נקרא חוטא? אז פשט פשוט של רש"י, כי הוא הזיר עצמו ממה שהקדוש ברוך הוא ברא, לענות בהם. איך כתוב? שברא בריאות טובות ואילנות טובות, לענות בהם בני אדם. והקדוש ברוך הוא ברא, והוא הולך מזיר את עצמו. אז הוא נקרא חוטא. כן? כמו שאומרים חז"ל, עתית רבי ליתן את הדין שלא נהנה מהעולם הזה. זאת אומרת, אדם צריך ליהנות, כמובן כמו שצריך, בצורה הנכונה, אבל צריך ליהנות מהבריאות של הקדוש ברוך הוא. והנזיר הולך ומזיר את עצמו. אוקיי, זה הפירוש הפשוט של נזיר נקרא חוטא. אבל הרמב"ן אומר, למה נזיר נקרא חוטא? בגלל שהוא הגיע לדרגות גבוהות. הוא הגיע לדרגה גבוהה, נהיה נזיר, נהיה קדוש. אחרי 30 יום, טק, הוא נופל. הנפילה שלו, על זה הוא נקרא חוטא. לא על עצם זה שהוא נהיה נזיר, הוא נקרא חוטא. לפי הרמב"ן הוא נקרא חוטא על זה שהוא הגיע לדרגות גבוהות, הוא הגיע לדרגות גבוהות, ואחרי 30 יום הוא נופל מהדרגות האלה. אז הוא נקרא חוטא. זאת אומרת, רואים מכאן יסוד, שכשאדם מגיע לדרגות גבוהות, אסור לו לאבד. הגענו בחג השבועות לדרגה גבוהה של לימוד התורה, של חשק בלימוד התורה, ואחרי חג השבועות הכל נופל, הכל נוחת. אסור להוריד את ההתפעלות הזאת. לכן אמרנו, לבקר בהיכלו, להיות בגדר מבקר, והרסתיך לי לעולם, להיות בגדר מאורס, להיות בגדר מאורס, ההתפעלות של המאורס. לכן נזיר נקרא חוטא לפי הרמב"ן. לכן פרשת שבוע כתוב, זאת חנוכת המזבח, ביום יימשך אותו, זאת חנוכת המזבח, אחרי יימשך אותו. אחרי כמה פסוקים. ללמדך, ההתפעלות של חנוכת המזבח צריך להיות באותו יום, ואותה התפעלות צריכה להיות גם אחרי. גם אחרי. שלא לרדת מההתפעלות. זה ההתפעלות של החשק בלימוד התורה. אסור לנו, צריכים לקחת את זה איתנו לכל החג. לכן אמרנו בתפילה, ועשיינו השם אלוקיך. מה זה ועשיינו השם אלוקיך? את ברכת מועדיך? את היסוד של חג השבועות צריך לקחת את זה איתנו בגדר מסע לכל השנה כולה. ההתפעלות של התורה שלא ירד, להישאר באותה התפעלות. הרי לפי זה אפשר להסביר נפלא את היסוד של הקורבנות. הרי תמיד התורה מדקדקת על כל מילה מיותרת, ה' מפיק, י' יתרה, ו' חסרה, ו' יתרה. התורה מדקדקת כמו לא יודע מה על כל דבר. ובפרשת שבוע יש לנו שני עמודים לכאורה מיותרים. שני עמודים, עמודים של ספר תורה, לא מילה ולא שורה. שני עמודים, לכאורה מיותרים. כל עניין הקורבנות. ביום הראשון הקריב נתנת בו הנשיא שכר, מרחיבים אחר כך, ביום השני עוד פעם כותבים את הכל, ביום השלישי עוד פעם כותבים את הכל, ביום הרביעי, ביום החמישי, ביום העשירי. 12 פעמים חוזרים על אותם פסוקים, אותה מילה, אין הבדל, אפילו אותם טעמים, אותו דבר הכל. של מה? התורה לא יכלה לכתוב, ביום השני הקריב נתנת בן צוהר, קורבנו כמשפט הראשון. מה חסר למשפט הזה? לא היה חסר כלום. ביום השלישי הקריב, לא נראה, קורבנו כמשפט הראשון. בארבעה שורות היו גומרים את מה שאמרו בארבעה שורות, גומרים את מה שאומרים בשני טורים. אז מה פשוט? למה התורה העריכה? אז יש הרבה ביורים, אבל אחד הביורים לפי היסוד שאמרנו נפלא. להראות שלא נכנסים לשאננות. הרי הראשון שהקריב, בטח הוא התפעל. בטח הוא לא נרדם כל הלילה. הוא הראשון שמקריב, איזו התפעלות היה לו, איך הוא התרגש, איך הוא רעד. הוא הראשון, זה היה התפעלות, כולם מסתכלים, כולם נושאים עיניהם אליו. היה התפעל, אבל השני, השלישי, הרביעי, העשירי. אותו דבר, לא בסדר, בקושי הסתכלו אליו. בקושי הסתכלו, יכול להיות שהוא תפס את הטלפון גם באותו זמן שהוא הקריב את הקורבנות. הוא מדבר עם הפלאפון, הוא נכנס לשגרה. התורה כותבת כל אחד ואחד מחדש, כאילו אין את הקודם לו, כאילו הוא הראשון. כאילו הוא הראשון, הוא הבלעדי. אפילו ה-12 כותבים את הכל מחדש. אין לפניו אף אחד. אותה התפעלות שהיה לראשון, אותה התפעלות היה לעשירי, ל-11, ל-12. איך התורה תרמוז לי את זה? שהיא כותבת את הכל מחדש. אין קורבנו כמשפט הראשון. אל תעשה אותו תפל לראשון. כל אחד הוא בפני עצמו, כאילו אין אחד לפניו. אותה התפעלות נשארה.
כמה אדם צריך, הרי זה פרשת שבוע, גם פרשת שבוע הקרובה, פרשת בעלותך, שם כתוב, היה עסקן אהרון, והיה עסקן אהרון, אומר רש"י במקום להגיד שבחו, שלא שינה, מה לא שינה? פשיטה שלא ישנה, אוי ואבוי לו אם היה משנה, הקדוש ברוך הוא ציווה, צריך לעשות מה שהשם ציווה, אז ודאי שהוא לא שינה, כך צריך להיות, אז מה זה להגיד שבחו שלא שינה, פשיטה שלא ישנה? אז יש הרבה ביאורים, אבל לפי מה שאנחנו אומרים, פירוש נפלא. הפירוש הוא להגיד שבחו שלא שינה מההתפעלות. אין ספק שבשבוע הראשון, ביום, יומיים הראשונים, הוא התפעל אהרון, הוא התרגש, הוא רעד, מרוב התפעלות, שהוא מדליק את המנורה. אבל ביום ה-20, ה-30, ה-40, ה-100, ה-200, מסתם הוא נכנס לשגרה, מסתם הוא נכנס לשעננות, מסתם הוא נכנס ל... לא, בא הפסוק להגיד שבחו שלא שינה. אותה התפעלות נשארה לו לאורך כל הדרך. אותה התפעלות נשארה לו לתמיד. זה פלא פלאים. מכאן לומדים יסוד שהאדם צריך את ההתפעלות שלו, אף פעם לא לשנות אותה התפעלות, לדעת שזה היסוד של חג השבועות, לקחת את זה איתנו, ועשיינו השם אלוקנו את ברכת מועדיך, לדעת מה הערך של התורה, אדם צריך לדעת מה הערך שלו, מה הערך של לומד תורה, שהוא לומד תורה, אדם צריך לדעת, אתם יודעים, יש מדרש שאומר, שמה תאמרו לרעתכם ניתנה תורה, שמה תאמרו לרעתכם ניתנה תורה, לא ניתנה התורה גם לטובתכם, שערי מלאכי השרת נתאבו לה. הפירוש, יסל כדעתין שהתורה ניתנה לרעתנו? שמה תאמרו לרעתכם ניתנה תורה, תורה ניתנה לרעתנו? מה פתאום? איזה סל כדעתין זה? ומה התירוץ? ניתנה התורה גם לטובתנו, משמע גם לרעתנו, גם לטובתנו. ומה הראיה? שערי מלאכי השרת נתאבו לה? מה הקשר? להסבר הוא נפלא. אדם חושב שלימוד התורה זה רק לתקן את המידות הרעות. התורה ניתנה לרעתנו, כוונה לתקן את המידות הרעות, סור מרע, סור מרע, הרי האדם פרא אדם יוולד, האדם ידו בכל ויד כל בו, ועל ידי לימוד התורה הוא מתעדן, הוא נהיה מנומס, התורה מלמד אותנו בן אדם לחברו, התורה מלמד אותנו לא, ואהבת לך כמוך, מפני שיבה תקום, לא תיקום ולא תיטור, אז התורה מעדנת אותנו, התורה מעדנת אותנו שנהיה בני אדם, ולא בהמה מהלכת על שתיים. אז זה מעלה של התורה, זה לא טוב, זה נפלא, רק בשביל זה מספיק את התורה, שנהיה בני אדם ולא נהיה בהמות, זה כבר דבר טוב, דבר נפלא, השם אתאמרו לרעתכם ניתנה תורה, מה הכוונה לרעתכם? התורה ניתנה לתקן את הרעות שבנו, זה הכוונה לרעתכם, וזה דבר טוב, נפלא, אבל לא רק זה, שם אתאמרו לרעתכם ניתנה תורה, התורה ניתנה גם לטובתכם, לא רק לרעתכם, לא רק לתקן את הרעות, אלא לתת לנו טובה, למען תזכה ותחיה ותירש טובה וברכה לחיי העולם הבא. גם לתת לנו מעלות, זה כמו שאדם, ילד, יש לו מינוס בבנק. אחד הבנים, יש לו מינוס בבנק, 20,000 בבנק. הוא מבקש מאבא, אבא, תעשה לי טובה, יש לי מינוס בבנק, כמה יש לך מינוס? אומר לו 20, אומר לו כך 40, אומר לו אבא, אמרתי לך רק 20, יש לי מינוס. אומר לו, תשמע, כך 20 לחסות את המינוס, ועוד 20 שיהיה לך פלוס. אני לא רוצה רק לחסות מינוס, אני רוצה שיהיה לך פלוס. אותו דבר התורה. התורה ניתנה לרעתנו לחסות, לנקות את המינוס שלנו, את המינוס של המידות הרעות שלנו, אבל לא רק בשביל לנקות את המידות הרעות, ניתנה גם לטובתנו, לתת לנו זכויות, לתת לנו להתעלות, למען תזכה ותחיה ותירש טובה וברכה לחיי העולם. מי אמר? שערי מלאכי השרת נתאבו לה, מראה בשבת, פחת, שמלאכי השרת רצו את התורה, לא רצו לתת למשה, מה הם צריכים את התורה? להם יש רעות? יש להם מה לתקן? אין להם מה לתקן, אז אין להם רעות. אז למה הם רצו את התורה? כנראה שהתורה היא לא רק לתקן רעות, אלא גם יש לה הרבה מעלות, מעלות דרגות גבוהות של מלאכים, של צדיקים, של יסודי עולם, גם בלי רעות. שערי מלאכי השרת נתאבו לה, זה המעלה של התורה, אדם צריך לדעת, זה המעלה של התורה, שעל ידי לימוד התורה, אני לא רוצה להאריך, אבל אני חושב שהגיע הזמן לקצר, אבל היסוד הוא יסוד, המסר הוא מסר אדיר, שאדם צריך לדעת את הערך של התורה. צריך לדעת את הערך שהוא לומד תורה. הוא יושב שעה ולומד תורה, הוא צריך לדעת, זה לא מי מענה לרבנן, מה מועיל לנו התורה, מה מועיל לנו השיעור הזה. זה מועיל, זה שומר, זה שומר על העולם, זה שומר על האישית, זה שומר על האחרים. אדם צריך לדעת שיהיה לו ערך בלימוד התורה. שאדם יש לו ערך בלימוד התורה, אז ממילא זה לא רק לחג השבועות. זה ועשיינו השם אלוקנו את ברכת מועדיך. לקחת את זה כמסע, ועשיינו כמסע, לקחת את זה לכל השנה, ועשיינו להתרומם מזה, שהתורה תרומם אותנו, ועשיינו מלשון נישואים, שנהיה נישואים עם התורה, שנהיה דבוקים לתורה, עם כל השלוש פירושים שבזה פתחנו. אנחנו נסיים רק בברכה,
שכתוב בפרשה, אמרתי את זה כבר כמה פעמים, ואני אוהב לסיים בתקופה הזאת, בברכה הזאת. בברכה כתוב, וברכה השם וישמריך. פסוק פרשת שבוע. וברכה השם וישמריך. אז המדרש אומר, ספרי, כן? המדרש אומר, וברכה השם בממון, וישמורך מן המזיקים. מה הפירוש? מה הקשר בין ממון למזיקים? וברכה השם בממון, וישמורך מן המזיקים. אז זה פירושים, שבוע שעבר אמרתי באיזה מקום, 6-7 פירושים. יש בן ישחי על זה, יש הרבה פירושים. אבל רק פירוש אחד ככה נפלא, שבזה נסיים. מה זה יברך השם בממון וישמורך מן המזיקים? מה הקשר בין אחד לשני? הפירוש הוא נפלא. יש גמרא במסכת פסחים, דף קי"א, עמוד ב'. שם מספרת הגמרא שאביי היה הולך בדרך ואומר דבר תורה. שקלה ואזלה. שקלה ואזלה היו אומרים דבר תורה והם מרימים את הניצוצות, מתקנים את הניצוצות, כי הפשט הפשוט שקלה ואזלה, זה מרימים את הגלימה. מרימים את הגלימה, כי הגלימה היא מפריעה לתת פסיעות. אז מרימים את הגלימה כדי לתת פסיעות. זה הכוונה שקלה ואזלה. שקלה מרימים את הגלימה ונותנים פסיעות. אבל לפי הזוהר, שקלה ואזלה הכוונה, על ידי לימוד התורה, האדם מתקן את הניצוצות. שקלה, מרימים את הניצוצות, מרימים את התיקונים שיש בעצים, באבנים, על ידי לימוד התורה. שקלה ואזלה, היו הולכים ומרימים את הניצוצות. בכל אופן, מספרת שמה הגמרא, בפסחים קי"א, שאביי היה הולך ואומר דבר תורה. ואומר, מי היה מימינו ומשמאלו? רב פאפה, כן? רב פאפה ורב הונה. רב פאפה היה מימינו, ורב הונה היה משמאלו. והנה אביי ראה מרחוק, מגיע שד, מגיע, כן? מזיקים, שדים, מתקפו בזמנם, היו רואים את המש... מגיע השד ככה מצד שמאל. זאת אומרת, ישר לכיוון של רב הונה. מה עשה אביי? תפס את רב הונה, העביר אותו לימין, ואת רב פאפה שם אותו לשמאל. כדי שלא ינזק רב הונה. אמר לו אביי, אמר לו רב פאפה, אמר לאביי, ומה איתי, אני עז? מה, מה, מה אתה שם אותי בצד שמאל, שאני נזק? מה, אני עז? מה זה הדבר הזה? מה אתה עושה? הוא אומר לו, אתה יש לך מזל. השעה משחקת לך. אומר רשי, יש לך עושר ומזל טוב. מי שיש לו עושר ומזל טוב, המזיקים לא שולטים בו. אבל רב הונה מסכן, כנראה מזלו היה לא כל כך נחמד, הוא יכול להינזק, לכן הוא העביר אותו לצד ימין. אתה רב פאפה לא תינזק, כי יש לך מזל טוב. כך מספרת הגמרא. זאת אומרת, מי שיש לו מזל טוב ועושר, לא יינזק מהמזיקים. לפי זה הפירוש, וברכה השם וישמריך. וברכה השם בממון, וישמורך מן המזיקים. אם אתה תהיה מבורך בממון, תהיה עשיר. אם אתה תהיה עשיר, המזיקים לא יתחילו איתך, לא ישלטו בך. זה לפי הגמרא, זה הפירוש. וברכה השם בממון, וממילא תהיה עשיר. וישמורך מן המזיקים, ככה אתה תנצל מן המזיקים, כי המזיקים לא מתחילים עם אחד שהוא עשיר ויש לו מזל טוב. היא רצון בעזרת השם, שנזכה לברכה הזאת. יברכה השם וישמריך, שהקדוש ברוך הוא יברך אותנו. בממון, וישמור אותנו מן המזיקים, וברך השם בבנים, שוכן בממון, יאיר השם הפניו אליך, אתן לנו הארת פנים, וישם לך שלום עם כל הברכות, כל המדרשים, שכל הברכות יחולו עלינו, שנזכה בעזרת השם ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים מתוך בריאות ושמחה ונחת, אמן ואמן.